הערב מנדי הילולתו של אחד מגדולי גדולי הדור, ראש גולת אריאל, הראשון לציון, הרב מרדכי אליהו, שהיה גם תלמיד חכם וגם מקובל וגם מלומד בניסים, אבל אחד ממנחילי ההלכה והתורה בדור ההורים שלנו, גם קצת בדור שלנו, והערב הם מציינים את יום פטירתו. אני רוצה להגיד שלום ובוקר טוב לבנו, הרב שמואל אליהו, רבה של צפת. שלום, שלום. שלום, כבוד הרב. אנחנו מסתכלים על, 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 על דמותו של הראשון לציון, הרב מרדכי אליהו, מור אביכם, ובאמת, יש כל כך הרבה גוונים לדמות הזו. אולי כבנו ממשיכו, אולי הרב ככה ייתן לנו נקודות בדמות הגדולה הזו. אתה רוצה שיחה של שעתיים, אני מבין. אנחנו, יש לנו רדיו, אפשר עד ההילולה בערב. אוקיי, אז אני רק אומר, באמת יש הרבה גוונים, יש מי שיציין את הבקירות העצומה שלו בכל התורה כולה, יש מי שיציין את זה שהוא סטודנט בכל מקום ללמד תורה, והיה מאוד אוהב אנשים ומחזק אותם ומעצים אותם ומאיר להם פנים. יש כמובן שיסתכלו על על כוח התפילה שלו, על כוח הברכות שלו שהיו פועלות. ראינו, יש אלפי אנשים שמספרים סיפורים מדהימים על הברכות שהוא היה מברך, ואנשים היו נושאים, מתרפאים וכו'. יש הרבה. אני כבן, מה שאני יכול לספר, זה שהוא היה תמיד מאיר פנים. תמיד. תמיד הוא היה מסתכל בעין טובה. עלינו כילדים, למרות שלא תמיד ילדים עושים הכל נכון, אבל תמיד היה מסתכל עלינו בעין טובה, מסתכל על אנשים אחרים בעין טובה. והמבט הזה זה דבר שמגדל את האנשים, לא משאיר אותם במקום שבו הם נמצאים. להפך, זה העובדה שהרב האמין באנשים, נתנה להם לצמוח, לגדול, להתפתח. אני הרגשתי זה על בשרי, אבל ראיתי שזה עם ישראל כולו, מור אבי, שזכה להיות קרוב אליו מאוד, גם היה סנדק של אחי, מספר שפעם היה בשיעור בבית המדרש שם בריינס, וככה פתאום התפרץ מישהו שכנראה לא היה מתאים לו בבית הדין משהו שנאמר, והתחיל לצעוק על הרב, לצעוק. והציבור, גם אבא שלי, רצו לקפוץ עליו, אמר להם, מה פתאום? הרב אליהו אמר, לא, מה פתאום, שמע את הדברים, אמר, תודה רבה. הבן אדם יצא, זה הדבר שאבא שלי עד היום לא שוכח. אבל עדיין, עם זאת, צריך להגיד הרב, בהוראות ציבוריות, כבר מגיל קטן, אבל גם לאורך כל החיים, תקיף עד יהודאי, זה לא היה שם מקום של פשרנות או של ריכוך. חלוטין. וזה היה, השילוב הזה מלמד שגם התקיפות הייתה בתוך אהבה. זאת אומרת, כשהוא בא ואומר על הסכמי אוסלו, שזה אסון וזיוף, זה לא מתוך שנאה למישהו, אלא מתוך אהבת ישראל גדולה, מתוך מבט אמיתי, שרואה את ההווה וגם רואה את העתיד, ומתוך שהוא ראה את העתיד ויש לו מה, ראה אותו נכון ומדויק, מתוך אותה ראיית עתיד הוא אומר, אתם עושים טעות, אתם עושים דבר מסוכן, אתם מסכנים חיים של אנשים, אתם מסכנים את עם ישראל. אז גם התקיפות באה מהאהבה, וזה גם מתקבל בצורה כזאת. אני ראיתי אותו לא פעם מדבר עם ראש הממשלה, ודבר עם שרים בממשלה, ורוצה, גם אם הוא היו בעמדות מנוגדות, הוא דיבר איתם באהבת עם קץ, והם הרגישו את זה. כן. הרב אליהו גדל באמת בתוך עולם התורה הירושלמי, הפורטניקי, שהיחס שלו גם למדינה ובטח לציונות היה מאוד מאוד מסויג. ומצד שני, לארץ ישראל עצמה היה אהבה מאוד גדולה, ולא רבים, מה שנקרא, מתלמידי פורט יוסף נחשבו למנהיגי הציונות הדתית. בכל זאת היה כאן איזשהו שינוי. קצת לא מדויק. אני אסביר. חכמי הספרדים, כולם, היו חרדים וציונים. זה לא היה סתירה ביניהם. הם ראו את זה כדבר משלים, לא ראו את זה כדבר סותר, זה או-או. ממש לא כך. זה היה ביניהם דבר אחד. מצד שני, הרבני פורט יוסף, נגיד, והעדה החרדית הספרדית, או לא להצביע בבחירות, או לא, לא יודע, לחגוג יום, כל האלמנטים של המדינה, אני יודע מה, יום העצמאות, לא מציינים אותו בפורט יוסף. אז זהו, זה שלב ב'. כשבאו לארץ, כבר השתנו קצת. אבל הבן ישחי, רבי יוסף חיים, בעל הבן ישחי, או בבסלי,
כל מנהיגי הציבור בדור ההוא, חד משמעית היו בעד עלייה לארץ ישראל, בעד התיישבות בכל רחבי ארץ ישראל, בעד בניין ירושלים, בעד עבודה, זה בכלל היה ספק שאדם צריך להתפרנס ולעבוד. לא, זה ודאי, הדברים האלה בוודאי. ולא היה, לא היה ספק שצריכים להגן על ארץ ישראל ועל עם ישראל. בדור ההוא, בדור של ה... לא היה את הספקות שהיו באירופה. כל הרבנים, בין בתוניס, בין ג'יר, בכל מקום, ודאי במרוקו, ודאי רוחיים הקדוש, ודאי, אבל גם, כן, הדורנו. אבל זה נכון שבאיזשהו שלב נוצר איזשהו ריחוק, שצריך לחבר אותו, חייבים לחבר אותו. אנחנו לא, זה לא עוד תורה או צבא, אין דבר כזה, זה ביחד. לא, אבל לפני זה, כבוד הרב, היה, והרב מדבר באמת על האהבה לארץ ישראל ועל העלייה לארץ ישראל, גם של המקובלים, הם לא התעסקו כל כך בשאלה מי הריבון או מי שולט פה. בסדר, אם זה האימפריה או שולטת פה, זה שולט פה, העיקר זה הארץ ביישובה. כשהתנועה הציונית שמה את שאלת הריבונות כשאלה מרכזית, ופה אולי היה הבדל בין שני הסוגים של אהבת הארץ הזו. אני חושב שהדבר הזה הוא לדיון אחר, אבל אני חושב שגם בתחום הזה הם הבינו את החשיבות של ירושת הארץ. רמב"ן כותב, שטון נכנה ביד זולתנו מן האומות ולשממה, זאת אומרת, יש גם מצווה של ירושת הארץ, ולא רק לגור כאן בארץ. ובהחלט, זה היה דבר מאוד ברור וחשוב. נכון שיש איזשהו פער שנפתח היום, שאנחנו חייבים לסגור אותו. זה לא יכול להיות. כמו שיש מצווה לשמור שבת, יש מצווה של יישוב הארץ, של הנהגת הארץ, זה אותה תורה, זה אותו אלוקים, זה אותו שולחן ארוך, זה הכל אותו דבר. ואם נוצר פער, חובתנו לחבר אותו, והרב חיבר אותו. הרב חיבר אותו. ובמובן הזה, כשיש עולם התורה חרדי ועולם התורה ציוני דתי, מנקודת מבטו של הרב ומנקודת מבטכם, זה עולם תורה אחד? הרב ראה את זה כאחד, והוא אמר את זה, הוא יותר מפעם אחת, תלמידיו היו מכל הגוונים, הוא לא הסכים שיקטלגו אותו לציבור כזה או ציבור אחר, יותר מפעם אחת שאלו אותו, מרנים כולם, באמת בהלוויה שלו ראינו, כולם היו, מברלך וסטמר ו... עד כולם, כולל אנשים שהם לא, מה שנקרא בימינו, לא שומרת תורה ומצוות, כולם ראו בו אבא, כי הוא באמת התייחס לכולם כמו אבא, באהבת אין קץ. הרב, חוץ מזה שהוא היה גם מנהיג ציבור משמעותי ביותר במשך עשרות שנים, הוא גם היה, הצעיד את שיטת הפסיקה ההלכתית, הקבלית הלכתית, מבית הבן איש חי, אפילו בניגוד אולי למה שהיה אז רווח בציבור הספרדי של קבלת הוראות מרן, וזה באמת, באמת איזשהו פולמוס שקצת נדחק בשנים האחרונות, אבל בכל זאת הוא היה משמעותי מאוד בתוך העולם ההלכתי. לא כל כך מדויק, כי באמת בני שחי רק המשיך את הדרך. מי שפתח אותה, לא יודע, פתח, מי שהיה מוביל אותה, זה היה חידה. וככה הייתה שיטת הפסיקה בישיבת פורת יוסף, לפני שהאבא הגיע. מי שבאמת פתח אותה יותר לפני כן, זה בית יוסף בעצמו, שהוא בפסקה ושולחן ערוך, מביא הרבה פעמים פסקים של הזוהר. כל מי שלמד בית יוסף מכיר את זה. זאת אומרת, זו שיטה מאוד שורשית בפסיקת ההלכה. ועדיין בעולם ההלכתי של שנות ה-80 וה-90 המחלוקות בתוך הציבור הספרדי היו עזות סביב הנקודה הזו. בסוף השוליים, כי בסוף של דבר כולנו רוצים מדינה יהודית אמונית, מלאה אור, מלאה תורה, מלאה עוצמה, מלאה חיים, מלאה אחדות. יש ויכוח פה, יש ויכוח שם, חכמנו אמרו והאמת והשלום אהבו. אסור להפוך את הוויכוח ההלכתי לוויכוח מהותי. זה חייב להיות. במישור יש ויכוח, כתוב על בית שמאי ובית הלל, אף מי שנחלקים זה עם זה, לא נמנעו מלשאת נשים זה מזה.
זאת אומרת, גם אם יש לך ויכוח נוסעתי, אל תהפוך אותו לוויכוח שלא נהגו כבוד זה בזה כמו תלמידי רבי עקיבא. צריכים ואהבת לרעך כמוך לגמרי. וזה... זו הייתה דרכו של הרב, ואנחנו מאמינים שזה הדרך הנכונה. אנחנו שואלים ביום כזה מה המורשת של הרב לתקופה שלנו, שהיא תקופה לא פשוטה בשביל העם היהודי, ובטח העם היהודי שפה בארץ ישראל. שמש להאמין בהצלחה, אלוקים שהביא אותנו לפה, הביא חצי מעם ישראל לפה, לא מתעייף, לא מתייגע, לא ינום ולא ישן, לא יתוש השם את עמו ונחלתו לא יעזור, ולוקים לא נרדם באמצע. מי שהתחיל את כל המהלך הגאולי המדהים הזה שאנחנו עוברים ב-75 שנים האחרונות, ימשיך אותו. ימשיך, אנחנו נראה רק צמיחה ועלייה ובניין ויצירה וגאולה שלמה. הרב שמואל אליהו, רבה של צפת, בנו של, להבדיל בין החיים ובין החיים, מרן הראשון לציון, הרב מרדכי אליהו, ש24 שנים לפטירתו, עם לאו 14 שנים לפטירתו, עם לאו הלילה. תודה רבה על השיחה הזו, כבוד הרב. תודה לכם, שלום. שלום.